תקשיבו, אני מפסיקה את הרעיון. למה? לא היה לי דבר כזה בחיים. מה זאת אומרת? תקשיבו, זה לא יכול להיות, סליחה, זה לא יכול להיות שכל ה... תקליטו מחדש. לא, אנחנו לא נקליט מחדש, מה שקורה פה משודר. לא, אני לא מוכנה לזה, שרון. תקשיבו, אני מפסיקה את הרעיון. למה? לא היה לי דבר כזה בחיים. מה זאת אומרת? תקשיבו, זה לא יכול להיות, סליחה, זה לא יכול להיות שכל ה... תקליטו מחדש. לא, אנחנו לא נקליט מחדש, מה שקורה פה משודר. תקשיבו, אני מפסיקה את הרעיון. למה? לא היה לי דבר כזה בחיים. מה זאת אומרת? תקשיבו, זה לא יכול להיות, סליחה, זה לא יכול להיות שכל ה... תקליטו מחדש. לא, אנחנו לא נקליט מחדש, מה שקורה פה משודר. לא, אני לא מוכנה לזה, שרון.